מה קורה אנשים, מה נשמע? אז היום נועה מסוכנות דרימקארס קרא לי ואמר לי, עדן בוא, אני חייב להראות לך מה יש לי היום בסוכנות שמה. אז אנחנו עכשיו הולכים לראות על מה הוא מדבר בעצם. חברים, לפני שמתחיל הסרטון דיברתי עם נועם והוא אמר שכל מי שיגיע לסוכנות דרימקארס ויזרוק את השם שלי יקבל הנחה על הרכבים. לא, לא. וככה הגענו לתל אביב, חומה ומגדל 5, שזה בעצם המיקום של דרימקארס. אז בואו ניכנס אליהם. מאיר! כן. בוקר טוב. היי, בוקר טוב. אני רוצה לצלצילת המרצדסים. בשמחה. שמחה? מה אתה הולך לעשות עם זה? מה זה משנה מה אני הולך לעשות? בואו תראו, יש פה לפחות 30 מפתחות, נכון? כן, דקה אני אראה לך. הבאתם מלאי של מרצדסים לפני יומיים ואנחנו עכשיו הולכים לראות את זה הכל למטה. ניקח נגיד את החוט הזה, יש לו צרור של 5 מפתחות. אוקיי, אנחנו כאן למטה בחניון של דרימקארס והדבר הראשון שעלה לי זה המילה וואו. תסתכלו כמה מרצדסים יש לנו כאן וזה לא הכל. בוא נספור רגע כמה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 מרצדסים E-Class יש להם כאן בחניון הזה, במלאי שלהם. נועם, הגענו לחניון הקדוש שלכם, החניון עם כל המרצדסים. אנחנו ספרנו מקודם, 18 מרצדסים יש לכם של E-Class, וזה לא הסוף, יש עוד בנמל, עוד 12 בנמל, סך הכל 30 מרצדסים. בוא תן לנו הסבר קטן עליהם. אהלן חברים, מה שאתם רואים כאן לפניכם זה רכבים פלאג-אין הייבריד שאנחנו שחררנו אותם והם נמצאים אצלנו מתחת לאולם סוגה שלנו, אתם מוזמנים לבוא לראות בעצמכם את הרכבים. הרכבים האלה שחררנו אותם לפני מכיוון שניצלנו את הטבת המס שהתבטלה בראשון בינואר. ההטבה שהתבטלה ברכב הזה מדברת על סכום של כ-130 אלף שקל שעלה בעקבות ביטול הטבת המס ואנחנו ניצלנו את זה, אז אנחנו מביאים לכם את זה כבר פחות את המחיר הזה, אנחנו הולכים לכם במחיר הישן. זה דבר ראשון. בואו נראה לכם את הרכבים ותבינו על מה אני מדבר. אז כל המרצדסים E350E הייבריד של דרימקארס מגיעים עם גימור של AMG פנימי וחיצוני ומגיעים עם חבילת ה-Night Package. מה זה אומר בעצם? אז ככה, הרכב מקבל קודם כל מבחינת החיצוניות שלו ספליטר שחור, ג'אנטים AMG מושחרים, מראות מושחרים אפילו שהרכב בצבע שחור ומסגרת חלונות מושחרים, מה שנותן לרכב הזה לוק כל כך מפחיד, במיוחד עם הפנסי מולטי בים לד. זאת אופציה שעולה 10,000 שקל. נכנסים למרצדס E-Class ומה שיפה שבתג מחיר הזה הרכב הזה מקבל דלתות ואקום. אנחנו בתוך הרכב, אתה שומע אתה בחוץ? הרכב הזה אטום לחלוטין. לגמרי, הוא כל כך נוח, כל כך שקט, אתה נמצא בעולם אחר לגמרי. עכשיו בוא נתחיל עם מה שיש לנו מלפנים, אני חייב להראות להם כי זה משהו פנומנלי. בואו תראו את הרמת פאר, את הגימור שיש כאן. קודם כל יש לנו הגה של AMG וגם זה ההגה החדש של AMG. יש לנו את שתי הכפתורים ששולטים על מסכי הרכב. עכשיו מסכי הרכב, שתי מסכים ענקיים בגודל של 16 אינץ' כל אחד מהם. המסך השמאלי הזה מחליף בעצם את הלוח מכוונים של הנהג ונותן לך כל כך הרבה אפשרויות להסתכל עליהם, כולל מערכת ניווט, שעון חשמל, שעון טורי, מד סלד, כוח G. כמובן זה הדבר הכי חשוב ברכב לקשרי הזה כי זה גימור של AMG בסוף. ורוב הפעולות שנמצאות במסך המרכזי יכולות לעשות במסך הזה. כדי לשלוט במסך המרכזי יש לך 3 אופציות שזה לא מובן מאליו. יש לך כאן את הגלגלת ששולטת במסך, מעל הגלגלת יש משטח מגע שגם אפשר לשלוט דרכו במסך, ובהגה יש את הכפתור טאט שאפשר גם לשלוט על המסך. אז במסך המרכזי יש בעצם הכל, מאינטרנט
אשכרה כאילו גוגל, ואפשר לצפות בסרטון הזה, מהמסך הזה, עד למערכת ניווט עם המפות של ישראל. ולמה עדיף להשתמש במערכת של מרצדס? כי יש לנו סוגה אליט עם מערכת ניווט בת סוגה אליט שמנווטת אותנו. ואני חייב לציין מה מיוחד בתצוגה אליט במרצדס E-קלאס. שבעצם מרצדס ישראל לא מייבאים E-קלאסים עם תצוגה אליט. למה זה? תוספת מאוד מאוד יקרה, שהחברה פה בארץ לא חושבת שהיא מספיק נחוצה, אבל זה דבר מדהים, הוא נותן לכם את כל האופציות בנוסף, גם של המסך המכוונים, הוא נותן על המסך, והוא נותן גם את כל האופציות של הניווט. אתם לא צריכים להוריד לשנייה את העיניים מהכביש. אתם רואים את כל הנתונים של הרכב ממש על הזכוכית, כמו טייס קרב. וכמובן במרצדס יש לנו אפל קארפליי ואנדרואיד אוטו. בוא נעבור לרמת גימור של הרכב, בוא תסביר לי נועם. הרכב הזה מגיע ברמת גימור מאוד מאוד גבוהה. אם אנחנו כרגע נסתכל על הדשבורד, אנחנו נשים לב שכל הדשבורד תפור מאור עם קונטרסט של תפירה חומה, שהולכת לכל אורך הדשבורד וגם לספים בדלתות. ואם אתם תרדו למטה, אתם תראו גם את הגימור של העץ, שזה תוספות מאוד מאוד יקרות שמעלות את ערך הרכב. עכשיו, אם אתם תסתכלו גם על המושבי אור, המושבי אור הם מושבי אור אמיתיים. זה לא ארטיקו של מרצדס, שזה דמוי אור, זה אור נאפה אמיתי. בקיצור, לא חסכנו כלום. הבאנו לכם את הכי טוב שקיים. ובנוסף, הרכב הזה מגיע עם מערכת שמע המשוכללת ביותר, שזה הברומייסטר, זה המערכת שמע החדשה של מרצדס. והדבר הכי מרשים כשאתה נכנס ברכב, זה תאורת האווירה שמרצדס שמו עם 64 סוגי צבעים. אתה יכול לשלוט דרך המסך, ובגלל שזה מסך ואין בו כפתורים פיזיים, אתה יכול לשים בו כל כך הרבה פונקציות וכל כך הרבה טכנולוגיה שאתה יכול להגיע לרמת גימור כזאת. והדבר האחרון שצריך לדבר עליו זה המערכות בטיחות שיש לרכב הזה. למה זה לא נורמלי כמה בטיחות יש לזה? זה כל כך לא נורמלי שאני צריך להקריא את זה מהטלפון שלי. אז ככה, יש לזה בקרת שיוט אדפטיבית, היגוי חצי אוטונומי, שמירה וסטייה מנתיב, התראה על שטח מת, בלימה אוטונומית, הכנה מהתנגשות מאחור ומצלמות 360. בוא נגיד ככה, צריך להיות ממש ממש כישרוני כדי לעשות תאונה עם הרכב הזה. טוב נועם, תודה רבה שהזמנת אותי, היה ממש כיף לבוא, אני מבסוט כל כך מה-E-קלאס, לא דמיינתי שאני אוהב את הרכב הזה כל כך. תודה רבה לעדן היקר, מקצוע מספר 1 בענף, אין על עדן, אתם רואים את זה באיכות של הסרטים שהוא מביא לכם, ברכבים המיוחדים שהוא מביא לכם, ואת הדברים הראשונים שהוא מביא לכם לפני כולם. בנוסף, מה שאני רוצה להגיד זה שיש לנו המון המון רכבים במלאי חדשים, 0 קילומטר, יבוא מגביל, יש לנו רנגלר עם רוביקון, יש לנו מוסטנגים, קמרואים, יש לנו את הקורבט C8 החדשות שאמורות להגיע, יש לנו עוד רכבים אירופאים שאמורים להגיע, כולם חדשים 0 קילומטר, אז כל הזמן להיכנס לאתר ולהתעדכן ולראות את המלאי הקיים. לינק למטה בתיאור לאתר שלהם, וכנסו לאינסטגרם שלהם, למה אחד האינסטגרמים הכי חזקים בארץ של הסוכנויות. ונתראה בסרטון הבא.